שלום. היום תלמידים יקרים נדבר על הנושא שהכי מעניין אתכם ושאתם הכי מחכים לו ומצפים לו במהלך השנה, וזה כל הנושא של הזכויות שלכם בתור בני נוער שעובדים. ברוכים הבאים לעולם העבודה. אתם השנה בכיתה י', שנה הבאה אתם תהיו בי"א ואתם תיכנסו לעולם העבודה. בואו נדבר קצת על הכללים בבית ספר. איזה כללים יש לנו כאן בבית ספר? מי השחקנים בבית הספר והסביבה שלו? התלמידים שבאים לבית הספר ללמוד, המורים שבאים לבית הספר ללמד, הנהלה מנהלת את משאבי המערכת, אוכפת כללים, קובעת מדיניות בבית ספר, הורים שמעורבים בחינוך הילדים ומפקחים על בית ספר, מנהל חינוך יישובי, פיקוח והקצאת משאבים, הרשת שלנו, רשת אורט, שהיא מנהלת, עוסקת במערכות מחשב, משאבים ותמיכה מקצועית, ומעל כולם משרד החינוך שהוא מפקח, מקצה משאבים וקובע מדיניות. מי השחקנים בעולם העבודה? העובדים, באים למקום העבודה לעבוד ולקבל שכר. המעסיקים או המעבידים הם שמעסיקים את העובדים בכדי לספק את השירות או לייצר את המוצרים שהעסק או המוסד מספק. לקוחות משלמים על הסחורות או השירות של העסק או המוסד. רשויות המדינה קובעות תקנות ואוכפות אותן. למשל מס הכנסה, ביטוח לאומי, אלה למשל רשויות של המדינה. בין היתר יש לנו ארגוני עובדים שמייצגים את העובדים מול המעסיקים בתלונות ובמיקוח על השכר לעובדים שיש להם מערכת מאוגדת שעובדת למענם.